שמי דור, אני בת 22, מושבניקית וסטודנטית למשפטים. הזכות שרציתי להתמקד בה היא הזכות לבריאות. לפני כ-5 שנים, אבי חלה במחלה שנקראת ALS, זו מחלת ניוון שרירים. מאז החיים של המשפחה שלי ושלי השתנו לחלוטין. אני מאמינה במוטו אחד, נפש בריאה בגוף בריא. אם כל אחד יעשה איזשהו שינוי, משהו בשביל עצמו, וגם יעשה שינוי בשביל אחרים, ככה נוכל ליצור עתיד טוב יותר.